שני התרגילים שאני רוצה לעודד אתכם לעשות, גם להמליץ למטופלים והמטופלות שלכם לבצע, וגם אפשר לבצע אותם בקליניקה. קודם כל, לעורר את עצב הווגוס. אז בעצם לקחת את הידיים ולהתחיל למעוך בעדינות את שרירי הפנים. לאט. להזרים דם, בעיקר באזור של האוזניים, מאחורי האוזניים, בעורף. קצת לתת לידיים לטייל ולחפש איפה אפשר ללוש. זאת פעולה שאמורה לעורר מין תחושה כזאת טינגלית לאורך הגוף, אדוות כאלו, אבל אתן צריכות להיות מוכנות לזה שתשאלו את מי שמולכן, זה נעים? התרגיל הזה נעים? הם יכולים להגיד לכם לא, זה לא נעים לנו. וזה מעיד על מערכת עצבים מבולבלת. כי בעצם לגוף זה מעולה, זה תנועה שנותנת מזרימה דם, מפעילה המון חיישני תחושה, אבל הפרשנות של הלא נעים בעצם מתבלבלת שם. חשוב שהאדם הזה יתנסה בתרגיל עוד כמה פעמים בבית, במהלך השבוע, וילמד את הקשר הזה בין הפרשנות שלו לחוויה, להפוך את זה לנעים, להפוך את זה ליעיל ומיטיב, כמו שזה אמור להיות במערכת הגופנית. ההמלצה השנייה זה ללמד או להציע, להניע את מפרקי הגוף בצורה איטית ולשה. ממש תחפשו להזיז את חוליות עמוד השדרה, להזיז את האגן ממקומו, להזיז שכמות וכתפיים, צוואר. כל הפעולות האלו הן פעולות של יחסים, של מגע, של קשר ותקשורת, קודם כל של האדם עם עצמו. ואז המוח מבין איך לעשות את זה גם החוצה. אתם תראו אנשים שעושים תנועות ריקות מתחושה. זה ייראה לכם כאילו הוא עושה טובה קצת, הוא עורק. וזה בעצם מה שהוא עושה גם, האדם הזה עושה גם ביחסים. לא יודע לצקת משמעות, לא יודע ללוש את הקשר, לא יודע להיות בתוך חיבור. אז ממש חשוב לעודד אותם לייצר לישה ותחושה. גם פה, אם זאת חוויה לא נעימה, זה מעיד על בלבול של מערכת העצבים. זה תנועות מאוד בריאות וטובות. ולכן חשוב להתנסות בזה, בדרך כלל אחרי הפעם השלישית, הנעימיות, הנשימה, האדוות החיוביות מתחילות לתקשר. אלו הן